הגרלה מספר 3 בסוף הסרטון, אז תישארו איתי. אני מתה! אני מתה! אני מתה! תל השומר, תל השומר! שיקחו אותי היום לתל השומר עם הציפורניים האלו! אני מתעלפת, אני מתעלפת, ענת, את לא מבינה! אחד לב ולב נפתח ונראה תאור שבשמיים יחד לב ולב נפתח בתקווה לאהבה איך שהלב נפתח חובק את העולם שלום קלנית מה העניינים יפה שלי? אך כמה התגעגעתי, תאמי לי. אשגע אותך כל שבועיים, תעשי איתו אוטור, אוטור. אז קלנית חזרה למילוי, ומי שעוקבת אחריי בערוץ, יודעת שלקלנית, היא אוהבת קישוטי אקווריום. אני משאירה תמיד את קלנית לכוחה האחרונה, כי אנחנו נהנות ביחד. מה שאני עושה לזה קצת אומברה, ככה מחליפה לציפורניים מחליפה ציפורניים, נו, באמת מחליפה את הדוגמה הזאת אבל שזה יהיה כזה משפחה הכל תואם ונעשה משהו גם למעלה את זו ואת זו, מה אמרנו שנעשה? ריקות, כאילו שקטות ריקות, בואי נעשה את זאת עם קצת גלינגלינג ונצנצים וגליטרים, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף, נראה לי אני רוקדת גם פה, שבוע ארקעתי מלא, היה לי מלא קישוטים שמה זה, יואו, השתגעתי. עוד טיפלה, אני ממש משתדלת, כמו שאני תמיד אומרת לכם בקישוטי אקווריום, לקחת קצת כדי לא לאבות הרבה את הציפורן. וואי. בוא נעשה ציור רק על זאת ועל זאת. אבל האגודל רואים? מה את אומרת? אגודל הכי רואים את זה. כשאת כותבת, כשאת מאשנת. את לא מבינה כמה... אני, קודם כל, אני... יש לי, אני דפוקה, אני מתה על הגודלים. כן. והמשטח שלי זה קנבס. ענת, אני קצת חושדת כשהיא אומרת את זה, את יודעת, אני מתה על הגודלים, הגודלים, עניינים, אני לא יודעת, אני נראה, רחלי, את רוצה לדבר על זה רגע? לדעתי, לדעתי, בוא נצייר על שני אלו. תזבי לי אותם בשקט. שדעת מה? כל פעם אנחנו עושות, כל פעם אנחנו עושות או את שני אלו, או את זה. בוא נשנה. את לא מבינה כמה אגודל בולט, כולם חושבות ככה. תחשבי שאת כותבת במשרד, איך את כותבת? ככה. איך את מאשנת? האצבע שלך הזאת היא תמיד משוחררת, שאת מדברת. היא נורא נורא בולטת. זה טעות לחשוב. וחום מזה, תשמרי על החום הזה פה, ושם נעשה... משהו. נצייר. סבבה? סבבה. אז פה פחות יש נצנצים, פה יש המון, פה אני אעשה משהו באמצע. ניקח את זה, אני אהפוך אותו, אני אשים אותו פה למעלה, לא כמו בזרת. תראה איזה מהמם. איזה משפחה יפה, תאמין. גם החום נורא יפה עם זהב. נכון. מאוד. זה לא חום כאה מדי. לא. זה סוג של אומברה. זהו, יו, איזה יפה זה עם הזהב. יאללה, יד שנייה. שימי זאתי פה כדי שאני אזכור מה עשיתי. תראו בנות את הכדור. אני ממש לוקחת כדור קטן, מטפסת טיפה עם המכחול ומושכת, ואיך שזה רטוב, אני מעלה את הנצנצים גם בכדור קטן, אבל בשביל לעשות אומברה יפה, אני לא מושכת אותו מההתחלה, אלא אני מלטפת את החומר כדי שזה יתחבר. אני שומרת על הקהות למטה. אם חסר לי אפילו, אני אוסיף טיפה, שפה זה יהיה יותר כהה, וממש מלטפת, ואז יצא לכם אומברה מדהים. יופי, עכשיו לקחתי את זה. יו, כמה יפה החום הזה.
נראה לי פעם ראשונה אני עושה חומות, את יודעת? לא, אני זוכרת... לא, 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 עשיתי איתך סרטון שעשינו... איך זה נקרא כבר? אני כבר מתבלבלת. שייש. עשינו שייש. וזה היה פשוט יפה. לוקחתי את זה, נכון? השייש היה מהמם עם החום. אני זוכרת שהוצאתי אותך החוצה. ואמרתי לך, לא בא לי לתת לך את הציפורניים. והלכת את הבת הזאת שאת שמה אותה כאן. את רואה? אבל באמת מזמן עשינו. האמת שעשינו את הכל. אני לא חושבת שלא עשינו איזה צבע. כן, כי מה שנכנס הג'לים לאופנה, הרסו לי את כל המוזה. כן, זהו. ומה אמרנו עוד? אה, את זאתי. אז זאתי הבלינגלינג הגדול. כמעט פספסה לי אצבע. נכון, יש בזה משהו קצת אלגנטי. מאוד, זה חום מאוד אלגנטי. איזה טעם יש לך קלנית? אני יכולה להיות יועץ הצבע. את חייבת יועץ הצבע? זה עוד לא שמעתי. את יכולה להיות איזה... בעיצוב משהו. וואי, ענת הרקת לי את הראש. את חושבת שאת מגזימה? אז תראה להם. אבל את דוחפת לי את הראש, אני לא מצליחה להתרכז. קלנית, תגידי לה. לה. לא משנה. במה היא אמרת שאת תפוקה? למה? אני מתה שתלכו מכות. מי תפוקה? פגרת. נכון, היא אמרה, אני ממש תפוקה. אני מדברת למצלמה, אני מסבירה, אמרתי, תפסיקי לחפור. כמו פגרת. כל מי שרואה את הסרטונים אומרת שאני לא חופרת. לא, את חופרת. ואת יודעת מה הקטע, מה מצחיק? הן באות והן אומרות לה, לא, היא לא חופרת, היא לא זה, היא אומרת להם, לא, לא, היא חופרת. כי לא נעים להם, אמת. מה לא נעים? תראי, ממש חופרת להם. תראי, זה מטומטמת זאתי. פגרת. יאללה, בואו מוכות. כן, אה? קלנית, נכון היא אמרה מקודם, אני מה זה תפוקה? זה כי מחמיאה. מאמי, אל תשכחי, בידיים שלי, לא תהיה נגדי. היא לא תהיה נגדי. היא תמיד עושה את זה, אז אני אומרת לה, מאמי, אל תשכחי, הלקוחות הם בידיים שלי, הם לא יגידו משהו נגדי. ענת לא באמצע הזה במילוי. אחרי המילוי, בואי נעשה מה שאת רוצה. קלנית, יש לנו גם קישוטים. נכון. אז תגידי אחרי הקישוטים, לא אחרי המילוי. האמת שרק סיגל, לא משנה אם היא בידיים או לא, היא תמיד תומכת. סיגל כן, וואי, סיגל שרופה עלייך. סיגל לא מעניין אותה. סיגל, חבל על הזמן. נו. תדחפי עוד, חופשי על הבר. אבל השיער שלך בתוך המסור. אבל ענת, אני לא רואה את הציפורן. אבל אי אפשר ככה, אי אפשר. יו, אלוהים, ישמור. כשאת רואה את הסרטון, כל הזמן השיער שלך בתוך הפריים. בסדר, אז... מה זה מרגיז? סבבה. כאילו בא לך להזיז את השיער שלך תוך כדי צפייה. סבבה, אני אקנה לך מצלמה שיורדת מהתקרה. ואז... אני חושבת שאני אתלה אותך מהתקרה. ואז לא תהיה שום בעיה. תראי את השיער שלה, איזה דבר מרגיז. הרגע, איפה את רוצה בדיוק שאני אשים את הראש שלי? תעשי קרחת, אז לא יהיה... קרחת? החותך קרחת! לא! היא מבחינתה מרינס להסתפר קצר. וואי וואי וואי, בטח, למה לא? לא יהיה מה שייכנס לפריים, באמת. ברור, הבנתי, אני אגזור את השיער שלי. כן. הבנתי. יהיה לך יותר קל, לא תצטרך איפנים. בסדר, בסדר. גם לא צריך איפור. זה ברור. בשביל מה? נכון. כן, לגמרי. לגמרי, אני אתגייס למרינס, וזהו. טוב, בנות, אני חושבת ששמענו... או יותר נכון, שמעתם רק השטויות, את ענת את השטויות שלנו, ואני ממשיכה לבנות, למלא את כל האקווריום לקלנית, ואני אחזור אליכם מיד אחר כך. שלום ענת. שלום וברכה. שלום שלום. מה את בדיוק עושה שאני אבין? תקשיבי, ביקשו ממני כמה פעמים, כן, להראות להם עוד פעם את השיוף, כי כשהם באות לשייף אז הראש קופץ להם.
אוקיי. אז... כל העניין הוא, כל העניין באמת, כן. להחזיק מאוד חזק את הציפורן של הלקוחה, זרת, תמיכה. וברגע שיש את זה, אז אין מצב שזה יקפוץ. אם היד שלכם לא יציבה, והיד הזאת לא מחזיקה טוב את היד של הלקוחה, אז זה יקפוץ. אז לכן להחזיק חזק, חזק, חזק. כאילו הרגשה כזאת שאתם מחזיקים חזק את הראש של ענת, ובא לכם להתיח אותו בקיר. זהו, בדיוק ככה, זה מה שצריך לעשות. ואז שום דבר לא יזוז. מבינה קלנית, את מבינה איך עובדים פה? אני אומרת לך, ענת, תאמיני לי. את מבינה איך עובדים פה? איך זה נקרא זה שהם... אני יודעת, אבל זה מצחיק, מה שאמרת עכשיו, כי יש כאן בדיוק עיגול כזה של הצרכים, שיכול, הראש של ענת יכול מאוד להיות לפה שלנו. נכון. יופו, כמו היד כזה בריאה. יופו, יופו. כפרה עליה. אני אומרת את זה, אבל איך כואב לי. איזה התעללות, ענת, אני אומרת, זה פשוט לא יאמן. אבל שתדעי לך, שיש לי תיעוד מלא. של מה? יש לי תיעוד מלא על האיום שלך, את רואה? זהו. איום? ככה בדיוק שאיום. לא נדבר על הכמות עדים שיהיה על הצפייה הזאת. לא, אבל ענת, כאילו הדבר הזה ייתן להם באמת את ההרגשה איך זה לא יקפוץ להם. זה בשביל זה אמרתי שזאת הזדמנות. שהם ידמיינו שהם הולכים להטיח את הראש שלך בקיר. שהם צריכים להחזיק אותו חזק חזק. רגע, יו יו, מושלם, מושלם, זה יהיה עם טוקו סוף הדרך. זהו, אני מסיימת, ועכשיו ציור. רוצה אבנים עם זה? מה, זהו? בגלל שזה כזה אלגנטי, איזה רגל? בגלל שזה כזה אלגנטי, כאילו, לא בא לי... ברק, לא ברגל, אבל לא שומעת, זהו. כן, מה את אומרת? לא יודעת, אני מתלבטת. לי אין בעיה דווקא. ככה שיבוץ, משהו הורס את הבריאות. שיבוץ. מחפשת אולי איזה אפקט של ציור. כי זה לא צבעוני, לציורים זה צבעוניים. לא, לא צבעוני, לאו דווקא, אולי... מה אפשר לתתי? תכף אבוליזית של הרעיון. שלום ענת, את עדיין בצילומים אני רואה, אני צריכה לקנות מצלמה שיורדת מהתקרה. מה תראי, תראי, ענת לא לעשות... תראי את האצבע, זאתי? אה בדיוק, אלייך, הבעיה שהציפורן הזאת הולכת למצלמה, היא המפגרת, מפגרת, יופי, מה את רומזת? מפגרת, את נורמלית, זה הולך לסרטון ביוטיוב? יו! מה, אני עושה את זה בעריכה, אל תדאגי. את לא עושה בעריכה, כולם כבר יודעים שאני עורכת. אבל איך אני אעבוד עלייך עכשיו? לא יכולה כבר, זהו, נגמר. זהו, אה? עבוד לך, אני למדתי. הבנת? היא למדה את העריכה. אני כבר לא צריכה יותר בעל מקצוע, זהו. כל פעם הייתה מבקשת להוריד קטעים בעריכה, והייתי אומרת לה, בסדר, אני מורידה. רגע, מי למד אותה בכלל? מה זאת אומרת? לקחתי קורס ולמדתי. די, תשמעי, זה גם עולה המון כסף. וגם אני לא תמיד רציתי שיעשו ככה וככה וככה. ועכשיו אני יכולה לעשות כל מה שאני רוצה לבד. אז היא לא יכולה כבר לאיים עליי. היא פשוט הולכת לשלוט. נכון. את מבינה? נכון. זה היא שולטת ולא מישהו אחר. נכון. ולכן... היא שומעת תמיד שאני אומרת לה, קרי, את שולטת בו ולא הוא שולט בה, והיא נקרעת. מטל שליטה. אבל ענת זה נכון, כי הן באמת צריכות, או שיותר נכון, אנחנו צריכות לשלוט באקריל. אין מה לעשות. כמו שאני שולטת בה. את לא... מה את אומרת? מה את אומרת? ענת זרי, תכף תשים אותך בעונס ותסגור את הדלת. זהו, אני עכשיו עושה כרטיס אשראי וסיימתי. בתוך הפרצוף ענת. זהו. קרוב, קרוב. יאללה, עכשיו, מה את אומרת? נעשה שיבוצים? תל השומר, תל השומר. שיקחו אותי היום לתל השומר עם הציפורניים האלו. ענת, בואי תראי את זה. מה?
את מתעלפת, את מאיון, אין, אני לא יכולה לנשום. יא, את אומרת לי, לא לזוז. קלנית, אל תנשמי, בבקשה, זה מפריע לי לריכוז. ענת, תזמיני מדה. יו, כמה זה יפה, האבנים. ואת יודעת, אני לא עושה. תראי, אני באתי לשים את הפינצטה בפה. אני לא עושה אבנים. ענת, בבקשה, תצחקי. אני אגיד לך לבוא. תראי, עוד פעם. אני אגיד לך מתי לבוא לצלם, שאני אגמור את זה רק, את השיבוץ הזה. יו, תראי. ומתי אני לוקחת אותך לתל השומר? תל השומר מיד אחרי קלנית. אני לא יודעת אם אני אתן את היד. לדעתי אני קוראת את הציפורניים ויכולה... קודם היא הורידה לך את הראש, עכשיו היא רוצה לקרוא את הציפורניים. ראית? לא, אני מתעלפת, אני מתעלפת. הייתה צריכה להתבלט שלך. אני מתעלפת, ענת, את לא מבינה. אני מתה. יו, איזה יפה זה. יודעת כמה זמן לא שיבצתי? בואי נצירים. נמאס לי כבר מהציורים, כבר נמאס לי. נמאס לי. איזה יפה. אני לא נושמת, תראי מה אני מחר בעבודה. את לא נורמלית. מה את עושה וזה? את יודעת... יואו! אני עוד לא הרמתי את האצבע, שתביני. אין לי מושג מה היא עושה. תראי, בעיקרון אני יכולה להגיד לך שאני לא כזה משבצת הרבה, אבל כשאני משבצת, אני שמה. ענת, בוא נעשה רינגטון של רחלי, אני מתה! איזה יפה, יו, איזה יפה, איזה יפה זה. אמרתי לך שכדאי לעשות את התחום הזה, לא ציור, אלא אבנים. אני מתה! אני מתה! ואני עוד אמרתי לשים בלב, וואי, סיינו מוקדם היום. קיבלת מתנה ליום הולדת היום, את רואה? איזה מתנה פצצה, תאמיני לי. לא צריך שום מתנה. לא, זה פשוט למלא ולמלא ולמלא. וזה כל היופי בשיבוץ הזה פה. גם צבעים שמשתלבים בצורה מדהימה. את מוכנה לסתום, ענת? לא, אי אפשר עם השיער שלך, אי אפשר איתו. די כבר. אני בסוף אביא מספריים. את מוכנה לתת לי ליהנות? אני סיימתי את העבודה. כן. את מוכנה לתת לי ליהנות? אבל הן צריכות ליהנות, לא את מהשיער שלך בתוך המצלמה. איי, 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 איי. ג'ל, תעמי לי את השיער ותביא לזה בדיוק לאזור הפנים. לא, היא מתה שאני אספר, היא מתה שאני אעשה מרים. אני בסוף אביא מספריים. כן, והיא תחתוך לי את השיער עם סוגלת. זהו, בנות, תראו איזה כיף, תראו איזה יופי, תראו איזה ציפורניים, תראו איזה שיבוצים, יואו. אז מי שחולה על שיבוצים, תמות על הסרטון הזה, ומי שבטראומה מהסרטון הזה, בטח יצא באמצע, אבל לי היה כיף, וכבונת ציפורניים מאוד מאוד נהניתי לעשות את העבודה, וקלנית אוהבת ציפורניים כאלו, ותמיד גאה בהם. קלנית, מה אומרים לך תמיד על הציפורניים? וואי, איך את יכולה, כמה צבעים, תעשי רק אחיד, זה נגס מדי. ומחר בעבודה, איפה את עובדת? במשרד? במשרד עורכי דין. עורכי דין, מחר הם רואים את האבנים האלו, מה הם אומרים לך? את לא נורמלית. אז זה הכיף. זה הכיף שלנו, להיות לא נורמליות ולעשות מה שבא לנו ובאמת לאהוב את מה שאנחנו עושות ולא לעשות חשבון למה יגידו. קלנית אוהבת את זה? אה, ושכחתי להגיד גם מניפה. קלנית מתה על מניפה. זהו, אז אני מקווה מאוד שנהניתם מהסרטון כמו שאני נהניתי לעשות את הציפורניים לקלנית, וניפגש בסרטונים הבאים. ואנחנו כבר עוברים להגרלה מספר 4 או 3, אני לא זוכרת, אבל אחת ההגרלות אני יודעת שהיא לא 5. ביי נשיקות, אוהבת אתכם. אז הגענו לסרטון ההגרלה מספר 3, והוא פתוח לחובבות ציפורניים וגם לבונות ציפורניים.
ההגרלה תהיה יד אימון גם לחובבות ציפורניים, שבעצם אפשר להדביק טיפסים ואפשר לקשט ואפשר להתאמן. ניתן לשים אותה על השולחן ולסגור את זה, כך שיש לכם אחיזה טובה ונוחה לעבודה. צבעי אקריל לציור, מי שאוהבת לצייר וככה לשחק עם הקישוטים, אז יש כאן צבעי אקריל. צבעי אקריל, אני לא בטוחה שאתם מכירות את זה, מי שחובב את ציפורניים, זה צבעי אקריל של פוליקולור. מוצאים מעט צבע על פלטה, מערבבים טיפה של מים, וצבע מושלם מושלם לציור. אז יש כאן חמישה צבעים, ירוק, כתום, צהוב, סגול, כהה, סוף הדרך וורוד. וכמובן אני לא אתן לכם את הצבעים בלי מכחול עבודה שלי, מכחול מספר D5, שהוא מיועד לציור, לציורים של וואן סטרוק, וגם אגב לפרנש בשילוב שני צבעים. התנאים להגרלה כמובן רשומים בתיבת המידע, זה לא כל כך מסובך, לא חייבים לעשות שיתוף בפייסבוק, אלא אם כן בא לכם לעשות ויש לכם פייסבוק. מה שאתן צריכות לעשות זה רק להיות מנויות לערוץ, לעשות לייק לסרטון, לרשום לי בתגובות מתחת לסרטון את השם, את המשפחה, כדי שאני ידע על מי להכריז מי הזוכה. ואם בא לכם לרשום לי מה הייתן רוצות לזכות כאן בערוץ בהגרלות שמתקיימות. זהו, אז אני מאחלת בהצלחה לכולן ונתראה בסרטון הבא. שנייה, לפני שאתחיל הסרטון, הייתי חייבת להראות משהו, כי היו כמה בנות שביקשו ממני איך לשנות צורה, ואני בדרך כלל עושה